השמאלית של קיבוץ להב, את חורבת רימון עוד יותר שמאלה בגבעות הקרחות, את מגדל היערנים של הקרן הקיימת בגובה 513 מטרים, תיקן אבי נבון. אתם רואים שם את המגדל הלבן מעל צמרות העצים, את תחנת הממסר, עוד ימינה מתחנת הממסר עץ על תל חליף, תל חליפה. צריכים לראות את התל מעל הקיבוץ, מעל האזור המשקי של הקיבוץ, ועוד ימינה הגבעות של שמורת להב צפון, אותה חצינו היום. עוד ימינה יער הנשים החלוציות, הבריכה הלבנה ושני העצים בכיוון של חורבת זעק, אשכולות, היישוב כאן הקרוב אלינו מצד ימין עם האנטנות, וגדר ההפרדה. גדר ההפרדה נבנתה